אמרו לו לרבי שמעון בן שטח, 80 מכשפות שוכנות באשקלון, 80 מכשפות שוכנות לבטח, ובלילות באפלה מצד חולות הים שומעים לפתע יללה המקפיאה כל אדם, וגלו גלו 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 גלו. 80 מכשפות במערה באשקלון. אסף לו רבי שמעון בן שטח 80 בחורים עזים וחסונים, הסתיר את כולם סביב לפתח, והוא לבוש כמכשפה קרב למערה, ועל הדלת הוא דפק ובכל דקיק קרא, וגלו גלו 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 גלו. 80 מכשפות, אך נחיש לאחותכם. אמרו המכשפות, סגור הפתח, רק העובר מבחן נכנס למערה. אמר להן רבי שמעון בן שטח, הראנה לי מה כוחכן במעשה כשפים, ואנוכי אראה לכן כשפים יותר יפים. וגלו גלו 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 גלו. 80 מכשפות איש נאור למבחן. אחת המכשפות בקול הרעידה, ירדו נא ממרום 80 כדי שחר, והשנייה 80 כקרות הורידה, אבל שמעון חייך אדיב ואת קולו הרים. מיד הגיחו מסביב 80 הבחורים, וגלו גלו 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 גלו. 80 בחורים אז יצאו ממחבואם. יצאו המכשפות מתוך הפתח, ועם הבחורים פצחו במחול זוגות, אך פתח לצף שמעון בן שטח, הניף כל בן את בת זוגו, וכל כוחה עבר, אותה תלו בראש עמוד באמצע הכיכר, וגלו גלו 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 גלו. 80 מכשפות אך נפלו באשקלון. מאז ימי רבי שמעון בן שטח 80 העמודים עמדו באשקלון, אבל כיום הם נעלמו לפתע, כי את כולם ללא כישוף תמצא על נקלה, בגינתו של כל אלוף אשר בצהלה. וגלו גלו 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 גלו. 80 עמודים בגינות בצהלה. 80 עמודים בגינות בצהלה, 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 לה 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 לה.